שלא מספיק, זה מעט יחסית למה שהיא ראתה, שהייתה פעה שם ריכוז, מסבור, היא לא מגלה. היא אמרה. יופי של סיטבניות, ותסתכלו עליהן טוב. איזה כיף, איזה כיף. טובים, באמת. כל דבר לא היו הרבה. מה, זה יפה לכשעצמו, זה בכלל לא חשוב. זה את אמרה לא מתאים. זה בסדר, אנדרטאו. כן, נכנסנו לתוך השדה. יש קן של נמלים שהכניסו את הגרעינים לתוך המחילות שלהם, ומבחוץ השאירו את כל המוץ. יכולות להתחרות בעננים. את זוכרת שהיינו ביתיר עם אמא שלי?